וכל המעבר דירה היה לנו רק שלב אחד, שלב הניקיון של להיעזר בגורמים בעבור תשלום שלא הצלחנו. זה התחיל בבחור בשם סמי שפגשתי בפיצוצייה ושסיפר לי על בעיותיו וריחמתי עליו, אמרתי בוא תנקה אצלנו, זה היה עוד בתקופה שגרנו בדירה הסחורה. ואז אמרתי, תקשיב, אנחנו עוברים דירה, יהיה לך קודם כל לנקות את הדירה שאנחנו נכנסים אליה, אחר כך את הדירה שאנחנו יוצאים ממנה, ולאחר מכן כל שבוע. קבענו שהוא יבוא בשעה 21:00, כי זה היה כבר הסיום של, זה היה השלב שלפני ההובלה. ואז הוא מתקשר ואומר, אני לא יכול. היה לי טלפון של מישהו אחר שהייתי בקשר איתו, אז הוא אמר, אני מסיים לעבוד רק ב9:00. אמרתי, אין בעיה, אם אתה רוצה אני אבוא לקחת אותך מהוד השרון. לא, אני מגיע עם אופניים. אבל זה יהיה מאוחר, אולי תביא עוד חברים. אחר כך אתה תהיה לבד כל שבוע. אז הוא הגיע, אבל לא ב9:00, לא ב10:00. ב10:45 הוא בא עם שני חבר'ה. נכנסו לבית ואמרו, או, זה הרבה עבודה. אבל רינה ואני בינתיים כבר תיתנו את הבית. בקיצור, אמרתי לו, הדלת פה, הפסדת. רינה ואני ניקינו את הבית לקראת היום של ההובלה. היינו שבוזים, ועד עתה עוד לא ניקינו את הדירה ששכרנו. יש לנו זמן, היות והסוחרים מגיעים רק 5 ימים אחרי שאנחנו עוזבים. אז מצאנו את המוביל, אחד מהמובילים, המובילים היו נהדרים, קוראים לו אלכס, והמוביל אמר שיש לו ניסיון בניקיון. אמרתי, נפלא. אז הוא אומר, אני יכול אפילו היום אחרי ההובלה לנקות לכם את שתי הדירות. סיכמנו על מחיר של קבלנות, 200 שקל לכל דירה. הסכים. ואז הוא אומר, לא, אני לא יכול, אני אבוא מחר על הבוקר ב8:00. 8:00 זה כנראה שעון מיוחד, כי הוא לא תקף לגביו. אז אמר, צלצלתי, מה קורה? אז הוא אומר, אני אבוא עוד שעה. בקיצור, הגיע ב-11, ואני כבר כתבתי לו שרינה לא רוצה אותו. רינה ואני החלטנו שננקה. בכל זאת הוא הגיע, שכנעתי את רינה, חבל שנעבוד קשה, תעלה למעלה. הוא עולה, ואז רינה מסבירה לו, אתה צריך לנקות את החלונות. לא, חלונות זה רק בסדר פסח. הראיתי לו את הדלת. כל השלושה חבר'ה האלה, אני חסמתי אותם, אמרתי להם שאני חוסם, ואמרתי שאני לא רוצה שום קשר איתם. אז בסופו של דבר, רינה ואני המנקים. וזה בסדר, אנחנו מרוצים, אף אחד לא ינקה בדיוק כמו שאנחנו רוצים, ואנחנו כבר נמצא מנקה אחר, יש מנקה שהיא כרמית מכירה, אנחנו נעבוד איתה פעם בשבוע. אז זה הסיפור של הניקיון, הדבר היחידי, הפגם היחידי של כל המעבר דירה. זה לא נורא, יש אנשים ששוברים להם דברים, אז הכל בסדר. שבת שלום, שבת נקייה.